שלום וברוכים הבאים לסרטון הדרכה של מתחילים לעבוד בקקו. היום אנחנו בעצם נתחיל לדבר קצת על איך מתחילים את העבודה בקקו, או מה כדאי לעשות רגע לפני שמתחילים לעבוד. אז נתחיל. כאמור, אחרי שעשיתי את ה-sign in לקקו, אפשר לראות גיליונות שיצרתי בעבר או ששיתפו אותי. אני יכולה בעצם ליצור תיקייה משותפת ולהכניס לתוכה חלק מהגיליונות. בעיקרון יש לכם אפשרות, אם אתם במסלול החינמי של קקו, ליצור תיקייה אחת בלבד, אז קחו את זה בחשבון. ויש לנו סך הכל 25 גיליונות לבניית דיאגרמות. כרגע אני באופן אישי משתמשת ב-24. זו הדיאגרמה שאני בניתי וזו 2 ששותפתי בהם, אז זה לא יורד ממצבור הגיליונות. למעלה אנחנו נוכל בעצם לראות 3 טאבים או 3 לשוניות. לשונית Get Started בעצם מאפשרת לנו לקבל איזשהו טוטוריאל קצר של 5 שלבים. 5 השלבים מופיעים כאן למטה. אם נעמוד על כל שלב ושלב, בעצם נוכל לראות את ההמלצה של קקו עבורנו על איך להתחיל את העבודה שלנו בתוכנה. פה הם מראים לדוגמה ליצור דיאגרמה חדשה, ליצור תיקייה חדשה, תיקייה משותפת, לעשות share בעצם לדיאגרמה וכיצד לבצע settings. אנחנו רגע נתעכב על ה-settings. אני עוברת לטאב של ה-settings מלמעלה. אפשר בעצם לראות פה קצת פרטים עליי. אני יכולה בעצם לשנות את העובדה אם אני רוצה לקבל מיילים והתראות או לא. כרגע אפשר לראות שאני לא מחוברת לשום רשת חברתית או אפליקציה. זה כמובן משהו שאפשר לשנות מתוך אותן אפליקציות, ולשמור את השינויים במידה שעשיתם. פיקצ'ר, אם אתם לא אוהבים את הסמיילי החמוד, אז תמיד אפשר להעלות איזושהי תמונה אחרת מהמחשב שלכם. כרגע רובנו, אם לא כולנו, במסלול החינמי. במסלול החינמי אפשר להוריד רק תמונה שהיא PNG. כל סוג של פורמט אחר, אם זה PDF, PowerPoint, SVG וכו', מצריך תשלום נוסף. כנ"ל לגבי 25 גיליונות ותיקייה, זה כרגע מה שמתאפשר במסלול החינמי. מעבר לזה, כמובן שאפשר לשנות את הסיסמה, לשנות את המייל שאיתו אתם מתחברים לקקו, וזהו בגדול בסטינגס. אז נתחיל. ברגע שהחלטנו שאנחנו מוכנים ואנחנו רוצים ליצור דיאגרמה חדשה, צריך לקחת בחשבון שיש 2 אפשרויות שיכולות לעזור לנו. לא רק דיאגרמה חדשה, אלא גם בחירה של טמפלט או תבנית. בעצם קקו מציג לנו מספר אפשרויות. אנחנו לא חייבים להתחיל מאפס לבנות דיאגרמה או מפה. אנחנו יכולים, פה אני סוגרת את איזשהו התראה שהם מעלים, אנחנו בעצם יכולים לבחור תבנית מתוך תבניות קיימות. יש לי פה מבחר של תבניות, אפילו יש לי mind map, ובעצם אני יכולה לקחת איזושהי תבנית קיימת ולהתאים אותה לצרכים שלי. אני עושה כרגע cancel, ואני דווקא כן רוצה להתחיל מגיליון ריק. שימו לב שבעצם הגיליון שלי נקרא כרגע untitled, אני צריכה לתת לו שם, ואני יכולה לפתוח באמצעות הפלוס גיליונות נוספים, או באמצעות Ctrl T. עד לכאן, ביי ביי.